המקום, מערב אירופה. הזמן, לפני קצת יותר מ-250 שנה. שורה של מהפכות משנה את העולם. המהפכה התעשייתית משנה את הכלכלה ואת החברה. במקום הצילים שיורשים את התואר מהאבות שלהם, הגיבורים החדשים הם אנשים רגילים, שממציאים ויוזמים וכך מתעשרים ורוכשים לעצמם מעמד. המהפכה המדעית משנה את ההסתכלות על העולם ומשפרת את היכולת הטכנולוגית. יותר ויותר אנשים חושבים שאין עוד צורך באלוהים כדי להבין את העולם ולשלוט בו. די ללמוד באוניברסיטה. ושם מתחיל עידן הנאורות. הפילוסופים מדברים על ההשכלה שתשחרר את האדם מהדת. ויש גם שינויים פוליטיים. זכויות למלכים, אאוט. זכויות לאזרחים, אין. המודרנה יוצאת מאירופה וחובשת בהדרגה את העולם מהמערב ועד המזרח. אז רגע, זה טוב ליהודים או רע ליהודים? תלוי את מי שואלים. במשך אלפי שנים הצליחו היהודים לשמור על הזהות והמורשת שלהם בזכות ההתבדלות מהסביבה. בלבוש, באוכל, במנהגים, בנישואים, כמעט בכל. ואז באה המודרנה ומשנה את הכללים. שוויון הזכויות והשינויים החברתיים מאפשרים ליהודים לעזוב את המשפחה, את הקהילה ואת השטטל, לעבור לערים המתפתחות ולהשתלב במרחב הכללי. ההשכלה מאפשרת להם לרכוש מקצועות חופשיים כמו רפואה ומשפטים ולהשתתף בבניית העולם מחדש. בד בבד, הכוח של הקהילה ושל המשפחה הולך וקטן. הבועה המסורתית נסדקת. אירופה מצויה בתהליך חילון עמוק ומטלטל, והיהודים מגיבים לו כמו יהודים, כלומר במחלוקות. בהדרגה נולד יהודי חדש, בצד היהודי הישן. הנה כמה גיבורים מרכזיים, שכל אחד מהם הוא דוגמה לדרך שבה הלכו רבים. בצד אחד, היהודי המתפקר. ברוך שפינוזה היה מגדולי הפילוסופים של העת החדשה. הוא חי באמסטרדם והפסיק לקיים מצוות עוד בצעירותו. כבר בגיל 24 החרימה אותו הקהילה היהודית, והוא נחשב כופר כל כך עד שגם הנוצרים התרחקו ממנו. אבל בעולם הפילוסופיה הוא היה ונשאר כוכב, ונהפך לסמל של החילוני הראשון. שפינוזה דגל בעליונות התבונה על האמונה, ובמאות הבאות השפיע על צעירים יהודים רבים שבחרו כמותו לעזוב את הקהילה ואת המסורת. בדיוק בקצה האחר נמצא היהודי המסתגר, שבמקום להיפתח אל העולם מחדש, בחר להסתגר מפניו. הגיבור של הדרך הזאת הוא הרב משה סופר, שכונה החתם סופר. הוא חי במרכז אירופה, והיה אחד מגדולי המנהיגים של העולם הרבני. הוא התנגד לכל שינוי במסורת, נלחם בפתיחת בתי ספר שיש בהם לימודי חול, ופעל כדי להגן על הקהילה היהודית מכל השפעה חיצונית שהיא. הסיסמה שלו, חדש אסור מן התורה. כל שינוי במסורת אסור בהחלט. רק כך הוא אמר, תצליח היהדות להגן על עצמה מהתפוררות. בעיני רבים, שתי התגובות האלה היו קיצוניות מדי. הם חיפשו משהו באמצע. למשל, משה מנדלסון, היהודי המאפשר, שהיה אלוף בגם וגם. הוא שמר מצוות באדיקות, אבל גם היה פתוח לעולם. חבריו הנוצרים דרשו ממנו להתנצר, אבל הוא נשאר נאמן לשני העולמות. גם לערכי המודרניות ולמולדת שלו גרמניה, וגם לדת היהודית. היהודים שבחרו בדרך של מנדלסון האמינו בסיסמה, היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. אבל לרוב היהודים, גישת הגם וגם של מנדלסון הייתה מסובכת מדי, ויותר ויותר צעירים עזבו את היהדות והתבוללו בעולם הנוצרי. בתגובה לכך נולד יהודי חדש, היהודי המשפר. מי שהלכו בדרך הזאת האמינו שכדי להישאר יהודים, על היהדות להשתנות ולהתאים את עצמה לרוח הזמן. קחו את אברהם גייגר למשל. הוא היה רב בגרמניה, אבל בניגוד לרבנים אחרים, טען שרצון האל מתגלה בכל דור מחדש בצורה שונה. אמנם יש בדת אמיתות נצחיות וערכי מוסר נצחיים, אבל דברים אחרים חייבים להשתנות ברוח התקופה. כך נוסדה התנועה הרפורמית, והיא חוללה שינויים רבים בדת. למשל, ביטול המחיצה בין גברים לנשים בבית הכנסת, הצטרפות נשים למניין, והכנסת כלי נגינה לבית הכנסת בשבת. בהמשך נוצרו עוד זרמים דתיים, והם התמודדו בדרכים אחרות עם האתגר של התחדשות היהדות. למשל, התנועה הקונסרבטיבית. ומה עם יתר היהודים? רבים מהם לא רצו לוותר על הרגש היהודי ועל הזהות היהודית, אבל גם לא עשו עם זה יותר מדי. למשל, זיגמונד פרויד או אלברט איינשטיין. הם לא הסתירו את יהדותם, אבל גם לא ידעו להגיד במה בדיוק הם יהודים. הם פשוט היו יהודים. וחלק מהם היו לפעילים מרכזיים במהפכות החברתיות של המאה ה-19 שרצו לתקן את העולם, אבל בלי לוותר על יהדותם. ליהודים האלה לא היה בית כנסת, אבל בתקופה מסוימת הם כנראה היו הרוב. לעומת כל היהודים החדשים הקודמים, חלק קטן מהיהודים אמרו, אנחנו לא במשחק הזה. הניסיון גם לשמר את הזהות וגם להשתלב לא באמת מצליח.
תמיד שונאים אותנו. הדרך היחידה היא לקחת את גורלנו בידינו ולהקים בית לאומי ליהודים. מהיהודים הללו נולדה התנועה הציונית, ואנחנו כאן בישראל ממשיכים אותה. אבל זה כבר לסרטון אחר. מה קרה באותו הזמן בארצות המזרח? התפיסות שטלטלו את יהודי אירופה בגלל תהליכי החילון המואץ הגיעו לארצות האסלאם לאט יותר ומאוחר יותר. וכך התפתח עוד דגם של יהודי, הרבה פחות שחור לבן, היהודי המסורתי. הוא לא תמיד מקפיד על כל המצוות, אבל יהיה מה שיהיה, הוא תמיד נשאר מחובר ונאמן למשפחה, לקהילה, לדת ולמסורת. מילת המפתח שלו היא נאמנות, שמבקשת בדרך אחרת להיות גם וגם. גם יהודי וגם מודרני. התקופה המודרנית שינתה את העולם ואת העולם היהודי. לפניה היינו נטולי זכויות ולא יכולנו להשתלב בחברה מסביב. היום, בישראל וברוב מדינות העולם, יהודים הם אזרחים שווים שעוסקים בכל תחום שבו הם בוחרים. וכמה אפילו זכו בפרסי נובל, כל מה שהסבים של הסבים שלנו לא יכלו אפילו לחלום עליו. מנדלסון, גייגר, איינשטיין ופרויד, החתם סופר, שפינוזה ויהודים רבים אחרים בארצות המערב ובארצות האסלאם מציגים לנו דגמים שונים של יהדות מודרנית. אבל רק אנחנו נעצב את הזהות שלנו. באיזו דרך נבחר?